יין זוכר את האזור בו הוא גדל, את אדמת הגיר מהגליל העליון, את סינת העמקים הקרירים של הרי יהודה. יין זוכר את הדרך שלו, את השנים, את הארומה שספג מחוויות העץ. יין זוכר את הארץ הזאת, ארץ היודעת למצות את מה שיש בה ולהעניק בחזרה יין, את היין שלנו. הסדרה האזורית, כל מה שטוב ביין ישראלי.